נו, עמית, עמית, רגע. אחי, אני חייב לשחק את הטיסה, אני אחרי את הטיסה. מי שחק איתי בפיפה עכשיו? רואי, נו. טוב, אני מדליק, משחק אחרון. שיהיה לך בהצלחה, אחי. אוהבים אותך. משחק אחרון, עמית. אבל, עמית. מה יש לך? אוהב אתכם, חבר'ה? רוץ, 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 ילד, רוץ, רוץ. כבום! אה? מי המלך בבית? רימית, מה זה מי המלך? אתה לא יודע לשחק. בסדר. לא מבין, למה צריך חילופי סטודנטים בארץ? אתה יודע מה זה ללמוד בקולג'? אתה יודע מה זה? שם אתה לא מתחיל עם הבחורות, הם באות אליך, אחי. מבין? עזוב שאתה גם לא משלם כסף ללימודים, אתה לא משלם גם 2,600 שקל. איזה חדר מגעיל. בלי דלת. שחל. אתה תצטרך לנקות את החדר שלו. הוא מתחיל להפחיד אותי. ריבו! תגיד לי, מה נעשה עם החדר? חדר פלייסטיישן וישיבות מפחידות! עוד פעם עושים בלגן. עמית כבר יצא? חבל שלא יצא להיפרד. תקשיבו לי טוב. תתחילו לסדר פה הכל, ברור? בחור חדש בשם גל בא לבדוק את הדירה. גל, מה? כאילו, מה? מה שיש פה? מה? תורג'מן! מה? תקבלו אותו יפה. גירבלק. נו, איך הוא סבבה? נראה נורמלי, כאילו. הוא אוהב פיפה? משום שהוא מתחיל ללמוד עכשיו לוגיסטיקה. לוגיסטיקה? מה, הוא רסר? אבל זה מה שאתה צריך פה באמת. זה מישהו שעשה לך מסדר על הכלים. קבל את הסטטוס. היי חברים, אני עובר לתל אביב. מקווה שאף בן לא יתחיל איתי. קשיקי. קופוצ'וש. יום, תראה מה חבר שלו ענה לו. תעזוב, תראה מה הוא ענה לחבר שלו. זה שאתה הומו, לא אומר שכולם צריכים לדעת. לדעת מה? אחי, זה הומופוב. כן, אה? בונה, ונמרות שלנו הומו. הוא בטח לא ירצה שיוטה לנו פה בין הרגליים. בונה, תשמע, לא מתאים, אחי, אני אוהבת נמרות רצח. אחי, גם אני אוהבת נמרות רצח. נמרות זה הבן אדם הכי גבר, הכי גברי, גבר שבגברים שאני מכיר. בייבי, בייבי, בייבי. בייבי. אני אגיע, כן? עדר, נו, מה זה משנה? העיקר שילך טוב. מוכנה? בהצלחה. היי! בואי, בואי, כנסי. מה זה, חדר כושר? יש לנו פה אחד מהמם למטה, תמותי על זה. בואי, כנסי, נעים מאוד, אני שלב. זאת רואי. היי, אני גל. זה. כן, זה.
בואי, בואי, כנסי, אל תתביישי. טוב, אז ככה. זה, זאת הדירה, זה הסלון, זאת הטלוויזיה שלנו. וקבלי, השוס שלך איך מתוקה. את הולכת ליפול מהרגליים. זה החדר שלך. קדימה, בואי, תעיף עם הבת. נו, מה דעתך? קוש קוש! אין לך מה לחשוש? זה החדר הכי בונבוניירה בבית. בדיוק כמוך. תעיף עם הבת, נו. הייתי מזיז פה כמה דברים, אבל בעיקרון, זה בסדר. כן, זה בסדר גמור. תגידו, מה המרחק מכאן לאוניברסיטה? בוא נגיד שכשהלכנו למצעד, לקח לנו 20 דקות. 20 דקות? מפה לאוניברסיטה. 20 דקות. ארוך. קצת הרבה. וואו. הסלון שלכם ממש גדול. זה עזה. אתם בטח מארחים פה. מה זאת אומרת, ברור? כמעט פעמיים בשבוע אנחנו עושים פה בויז נייט. בויז נייט. בויז נייט. אס? בויז? נייט? זה בויז אין דה נייט? בויז נייט. טו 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 טו. איך השכנים פה? אני גאה בבניין שלי. ראית את הדגל? דגל ישראל. דגל גדול. כמה זמן אתם ביחד? שנים. שש שנים. שש שנים ליתר דיוק. אתה יודע, היה לנו את המיתוש, השותף שעזב, אז כאילו היינו עושים הכל ביחד, הכל, הכל, ביחד. אנחנו מקווים שגם אתה? You know, threesome. threesome. מנאז' א טרוא. איך המזגנים פה עובדים? מים חמים בדוד? טוב, תראה, הדירה שלנו היא הכי חמה באזור. זאת הסיבה שאני כל היום מטיילת בתחתונים. את מטיילת כל היום בתחתונים, אה? מטיילת בתחתונים. כל היום. תגידו, אתם לא מעשנים, נכון? אני אגיד שמדי פעם מתגנב לי איזה סיכר. סיכר לי שחור. אני זורמת על הכל. תקשיבו, חבר'ה, זה שאני הומו, זה לא אומר שאני מעוניין בשלישיות וכל מיני דברים כאלה, אה? יש לי בן זוג, זה ממש לא הסגנון שלי. מה? גולי, מה? זאת הדירה? חברים שלי גרים פה. נמרוז. מה זה? מה אתם לובשים? החלטתם לצאת מהארון, אה? אתה רוצה להגיד לי שהם לא... רגע, מה, החלטתם לרדת עלינו? לא, לא, באמת. מכם? אני לא ציפיתי. בואו, גול, הולכים. תתביישו לכם. לא מאמין שגם נמרוד זרק אותנו. מה לא ברור, אחי? איך אתה נראה? אתה נראה כמו איזה בלונדה בפנג'ויה. נמרוד אוהב אותם גברים, אתה מבין? כמו גל כזה.